מתחילים עכשיו, אבל לפני שאני אענה לבקשה שלך, אני רוצה להגיד מה קורה היום. אני מרגיש שהזנחנו קצת את הצד הפרקטי של כתיבה, וזה אסור לעשות, מפני שהכתיבה ביד, לא במחשב, הכתיבה ביד לדעתי חשובה לצורך התרגול של השפה, והיום אני אעביד אתכם קשה. איך אני אעשה את זה? פשוט מאוד. הלילה, חלמתי חלום. אני אספר לכם את החלום, קודם בעברית, ואחר כך אני אכתיב לכם את החלום ביידיש פשוטה. עכשיו נלך לבקשה שלך. אמרנו שהארטיקל ביידיש, הידיעה, הוא דר, מסקולין, זכר, די, פמינין, נקבה, ודוס, נאוטרו. עכשיו, דר, אני גם אמרתי לכם שהמין, האם זה זכר, נקבה או נאוטרום ביידיש, לא תמיד ברור מהשם העצם. ולכן הרבה פעמים אנחנו צריכים לבדוק במילון של ויינרייך, כשהוא שם מנסה, לפעמים יש שמות עצם, שהם גם דר וגם דוס. עכשיו, כשאנחנו מדברים, ניקח דוגמה של שם עצם, בדר, שם עצם בדי, ושם עצם בדוס, וננסה לראות איך הם משתנים. נגיד שאנחנו אומרים, נתחיל בדר מנש, האדם, כן? האדם הוא זכר ביידיש. היו לי חברים בקליפורניה, החברה הזאת הייתה פמיניסטית, והיא אמרה, היסטורי? לא. היסטורי? לא. למה לא הר סטורי? אז לכן היא הייתה סוציולוגית, היא הייתה מרצה בכיתה, the past, כדי לא להגיד היסטורי. כן? או mankind? מה פתאום mankind? כן? humankind. אבל זה סתם אנקדוטה. זה סתם אנקדוטה. Der Mensch, כן? Der Mensch is gut. משפט. כאשר שם העצם הוא הנושא, אז הידיעה, זה לפי הארטיקל, הידיעה, הוא לפי הזכר. אבל, את שאלת, בלה, לגבי פרפוזיציות וכולי. יהודית שאלה, אוקיי. יהודית שאלה. עכשיו, איך הוב, משפט אחר, תכתבו את זה. איך הוב גבטן, אני ביקשתי. איך הוב גבטן, הטויבה, אני ביקשתי טובה, by the mensch, לא. איך הוב גבטן, הטויבה, by dem mensch. זאת אומרת, der mensch, ברגע שיש מילת יחס by, הדר הופך לדם. ניקח את די פרוי, כן? די פרוי is good. כן? הנושא, פרוי מקבלת את הידיעה די פמינין. איך הוב גבטן טויבה by der פרוי. שוב, הדי הפמיניני
הופך לדר אחרי מילת יחס. כן? כל מילת יחס. דוגמה, ihr geht zu der Freude. כל פעם שיש מילת יחס, הדי הופך לדר. והדר הזכר הופך לדם. geht zu dem Mensch. גם בל איתנו כרגע. שלום לכולם. שלום. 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 שם עצם ניטרלי בדוס. דוס קינד. כן? הדוס, סליחה. דוס קינד איז בוט. אני לוקח בכוונה משפטים פשוטים באותם משפטים. דוס קינד איז גוט. אף על פי, טוב, לא אף על פי, קינד, זה יכול להיות ילד או ילדה, ולכן הדוס הוא ניטרלי. כן? את הדוס גם אפשר לצרף תמיד לדימינוטיב. זאת אומרת, דוס מיידלה, דוס יינגלה, כן? עכשיו, דוס קינד, מילת יחס, לפני דוס קינד, ihr geht zu dem Kind. עוד פעם בבקשה. סליחה? עוד פעם בבקשה. האחרון, כן, המשפט האחרון. כן, כן. ניקח אמרנו שם עצם, דוס עם מיידלה. ידיעה ניטרלית דוס, כשהשם העצם הוא נושא המשפט, אז הידיעה שלו זה דוס. כן. דוס קינד is klein, דוס קינד is shame. עכשיו, אם אנחנו מכניסים את הקינד אחרי מילת יחס, זאת אומרת, אנחנו הופכים אותו ל-indirect object, למושא עקיף של הפועל, ich gehe, אני הולך, zu dem Kind. המילה zu, מילת יחס, הדוס הופך לדם. ich gehe zu dem Kind. שאלה? כן. שלי מדבר. האם זה טעות להגיד די מדלה? כן. זה זה טעות. טעות. אפילו שאתה יודע שזה נקבה. לא, אבל אמרנו, כאשר יש די מיידל, זה נכון. כשיש הקטנה, לא משנה. אם זה נקבה, משתמשים בדוס. אז זה די מדל, אבל דוס מדלה. בדיוק. אז הדוס מיידלה הופך גם לדם אחרי מילת יחס? Ich gehe zu dem Mädele. מיידלה? זהו. אז עכשיו, תלוי האם המיידלה היא מושא, על זה עוד לא דיברנו הרבה, האם מיידלה מופיע בתוך המשפט כמושא עקיף או מושא ישיר. ואז כאן צריך להיכנס לדבר מה זה מושא עקיף, מושא ישיר. אני הייתי מעדיף להשאיר את זה לפעם אחרת, אבל אני אענה על השאלה. Ich schlug das Mädele. למה? כי אם דוס מיידלה אחרי הפועל שלום זה מושא עקיף, כן? ווס שלוג, מה אני מכה? איך שלוג דוס מיידלה. אבל כאשר דוס מיידלה היא מושא עקיף indirect object, לא direct object, אני אגיד ihr gehe zu dem Mädele. נעזוב את זה עכשיו. אנחנו עוד נחזור לדברים האלה לא פעם, ובמיוחד בטקסטים. אני רוצה להתחיל
בזה אני לא עניתי על כל השאלה, אבל לאט לאט, הדברים האלה, אני לא בעד ללמד כללים דקדוקיים, אלא כשהם נתקלים בטקסטים, או כותבים, או צריך לכתוב, לעשות דקדוק יישומי, כן? אפליקציה של דקדוק. אנחנו מתחילים עכשיו את הפרקטיקה של כתיבה ביד. כבר דיברתי למה זה חשוב לי, תאמינו לי, עוד נחזור לזה לדון. תכינו נייר ועיפרון, אם אתם עוד זוכרים איך כותבים בעיפרון וביד. חייב להיות עיפרון. מה? חייב להיות עיפרון, לא עט? לא, זה יכול להיות עט, וכאשר תעשו טעויות, כשנבדוק מה כתבתם, אתם תעבירו קו, ותכתבו שורה, ותשאירו 2 שורות רבע, כדי שתוכלו לתקן מעל המילים. מה אנחנו עושים? הלילה, כל מה שאני אומר זה נכון, לא המצאתי שום דבר, חוץ מזה שזה היה חלום, וחלום הוא גם נראה פנטזיה. הלילה חלמתי חלום, זה נכון, חלום מוזר מאוד. בדרך כלל, אנשים שחולמים חלומות, ופותרים חלומות, ואנשים אז יש להם איזה מושג, מה הקשר בין, אפילו זה שחולם, מהו הקשר בין החלום למציאות של אותו איש. החלום שאני חלמתי היום, תהרגו אותי אם אני יודע איך זה קשור לחיים שלי. ובגלל זה אני מספר לכם את החלום, כי זה לא עניין אישי. בטח יש לו איזה קשר, כי אלה שמדברים על חלומות, טוענים שחלום זה דרך לפתור בעיות בחיים כאשר אנחנו ערים. איזה בעיה החלום הזה פותר לי? אין לי מושג. אין לי אפילו מושג ירוק, אני אפילו לא יכול לנחש. וחשבתי שזה חומר מעולה כדי לכתוב עליו ביידיש, כי אתם חייבים לכתוב במסגרת היידיש אונליין. ובכן, מה היה החלום? לפני שאני מספר אותו, כמו שאתם ודאי שמעתם לא פעם, בחלומות אין איזה היגיון או רצף של זמנים, ויש כל מיני אלמנטים מתקופות שונות, מריאליטיס שונות, שמצטרפים באיזה צירוף פנטסטי, שאין לו היגיון במציאות. ובכן, החלום היה קשור, זה היה חלום דו-לשוני. היה גם קשור לעברית, והיה גם קשור מבחינת השפה שבו הוא התנהל, וגם קשור לספרדית. כאשר אני חייתי בבואנוס איירס, אני עזבתי אותה בגיל 19, אמצעי התחבורה בראשית שנות ה-60 ובשנות ה-50 לא היו כל כך מודרניים, כמו היום, בארץ ושם. היה שם מיניבוס, מה שהיום אנחנו בתל אביב קוראים מיניבוס. זה אוטובוס קטן שנכנסים שם, קומפקטי קטן, לא כמו הגדולים היום, שנכנסים שם אולי 20 איש, ויש מקומות ישיבה יחידים, והיתר האנשים עומדים, ובארגנטינה קראו לו קולקטיבו. מלשון קולקטיב. וזה כנראה שם ספרדי די עתיק. לקרוא אפילו לא אוטובוס, לא אוטובוס, כמו שקוראים היום, קראו לו קולקטיבו. זה היה מין דבר כזה קטן יחסית, שתמיד היה מלא. מפני שהיה מעט מקום, והתחבורה התפתחה, ובכן, על הקולקטיבו הזה אני חולם שאני עולה, וצריך לשלם לנהג.
עכשיו, ופה העניין עובר לעברית, ואני לא יודע כמה עולה הכרטיס. זה כן מתקשר למציאות שלי בארץ, בגלל זה שאני לא רואה. דרך אגב, כשאני חולם אני רואה. אז בגלל שאני לא רואה, אני לא נוסע באוטובוס. ולכן, בחלום, אני לא יודע כמה עולה כרטיס. אני פונה אל הנהג, אבל הנהג לא יושב ליד ההגה. הנהג יושב בין הנוסעים. ואני שואל, זה בחלום, כן? אני מדייק במה שקרה. ואני שואל את הנהג, כמה עולה כרטיס? אני שואל אותו בעברית. ואז, סליחה, לא, לפני שאני שואל, אני מוציא מהכיס 0.5 שקל, 50 אגורות, ונותן לו מתוך הנחה שהכרטיס עולה פחות. אני נותן לו, והוא מסתכל על זה ואומר לי, אין לי עודף. אז אני יודע שבכיס יש לי 5 אגורות, כמה מטבעות, ו20 אגורות, אבל אני לא יודע כמה עולה כרטיס. אז אני שואל אותו, כמה עולה כרטיס? ומה הוא עונה לי? עוד פעם, אין לי עודף. אני מבין שהוא לא הקשיב מה שאמרתי. אני שואל אותו 5-6 פעמים, כמה עולה כרטיס? והוא לא מתייחס לשאלה שלי, ואומר לי, אין לי עודף. אז אני מחליט, החלום ממשיך, אני מחליט, אני אומר בליבי, ובכן, אני אשאל מישהו פחות מקצועי בהנהגה בקולקטיבו, במיניבוס, אני אפנה לאחד הנושאים, שהם בטח קנו כרטיס. אני בעמידה עושה את זה, כי תמיד הקולקטיבו מלא אנשים. אז אני שואל אחד שיושב, אני שואל אותו, כמה עולה כרטיס? אז הוא מחזיק את הכרטיס ביד, אומר לי 30 אגורות. 30 אגורות, אני מחפש בכיס שלי ומוצא 5 מטבעות של 5 אגורות, אז זה לא מספיק, כי זה 25, זה לא 30, אבל אני ממשיך לחפש ומוצא שיש לי מטבע של 20 אגורות. אני לוקח מטבע של 20, 2 של 5, ביחד 30, ונותן לנהג. ובזה נגמר החלום. ועכשיו אנחנו נכתוב אותו ביידיש. אם יש לכם נייר ועט כלשהו, אני מתחיל להכתיב, לא בגלל החלום, אלא בגלל הפרקטיקה של כתיבה ביידיש, ואחר כך לבדוק אם 16 שיעורים עזרו לכם סוף סוף לכתוב ביידיש תקנית. אני מניח שחלק כן, חלק לא, חלק יהיו טעויות, בשביל זה אנחנו פה. יש לכם נייר? כן. לכולכם? כן. אוקיי. אז אנחנו מתחילים. אז קודם כל, כותרת. כן? כותרת למעלה. אל תשכחו עם כל הסימנים הדיאקריטיים. זה גם כן, אמרנו דר, די, דוס, זה indefinite article. כן? עכשיו מילה קשה, zweisprachiger חולם. מילה הבאה, zweisprachiger, 2, שפראכיקר, דו-לשוני, שפרח זה שפה. 2, הייתי עושה מקף מחבר, מקף מחבר, נעשה את זה כמו סימן שווה.
שפרחיקר, חולם. בסיפור שלי יהיו גם מילים עבריות, כי היידיש אמרנו, יש אלמנטים עבריים. תשימו לב, מתי אני הוגה מילה בעברית ביידיש, והיא מילה עברית. צווי, שפרחיקר, חולם. חולם בא מהקומפוננט העברי. זאת הכותרת. תשאירו 2 שורות רווח לפי העין, ואנחנו מתחילים את סיפור החלום. ביי נחת. אני משתמש במילים שאני זוכר שכולנו קראנו באחד השיעורים. ביי נחת. הוב איך גחולמת. פה תהיה לכם בעיה. ביי נחת, בלילה, הוב איך גחולמת. חלמתי. הוב, פועל עזר של זמן עבר, איך אני גחולמת. איך כותבים גחולמת ביידיש, כאשר המילה היא מן הקומפוננט העברי. אנחנו נדבר על זה, כשכל אחד יגיד בסוף, אחרי הסיפור. ביי נח הוב איך גחולמת, אז איך שטייג. את המילה הזאת אולי לא ראינו אף פעם, אז איך שטייג. שטייג במובן עולה, כן? אז איך שטייג אריין, ביי נחת הוב איך גחולמת, אז איך שטייג אריין, אין קולקטיבו. זו מילה אמנם ספרדית, אבל אפשר לכתוב אותה ביידיש בקלות. אז איך שטייג אריין, אין קולקטיבו. אפשר בין מרכאות, כי זו מילה לועזית. מיניבוס. נקודה. אני חוזר על המשפט. ביי נח הוב איך גחולמת, אז איך שטייג אריין, כן? זה פועל פריפרסטי, 2 מילים כדי להגיד אני עולה. אז איך שטייג אריין, אין קולקטיבו, פסיק, לא נקודה, פסיק, אין בואנוס איירס. פה יש לכם אתגר. המילים ברורות, בואנוס איירס זה אוויר טוב. כן? אווירים טובים. זה שם העיר בה נולדתי. בואנוס איירס. נקודה. יכול להיות שכדאי שלפני שאנחנו ממשיכים עם הסיפור של החלום ביידיש, שנבדוק מה עשינו. ונעמוד על השגיאות. בלילה חלמתי שאני עולה על מיניבוס בבואנוס איירס. מי רוצה להיות הראשון שיאיית מה הוא כתב? זו ההזדמנות של מי שלא מרגיש בטוח. אני מוכן להתנדב. שלי. תתחיל. אוקיי. ביינח זה בית ויוד יוד עם פתח. יפה. נחת זה נון א' עם פתח, כ"ט. מעולה. הוב איך זה פשוט, גחולמת. לא. אנחנו לא מוותרים על שום דבר פשוט. היי א' קמץ איך
א' י' כ' סופית. לא, ה' א' קמץ מה? הוביך. הוביך, אמרתי, ה' א' קמץ ב'. לא שמעתי את הבית. כן, כן. הוביך, א' י' כ' סופית. תראו, בשיטה הזאת, זה ייקח לנו כמה שיעורים, היא מטומטמת, אבל היא מאוד יעילה. הלאה. גחולמת, אז שם אני החלטתי לסטות מהעברית הפשוטה, כי אתה מפעיל את השם עצם ועושה אותו פועל, אז אני כתבתי גחולם, גימל עין, ח' א' קמץ. ברגע שהקומפוננט העברי נכנס ליידיש, אמרנו את זה פעם, אבל נגיד את זה עוד 80 פעם, אנחנו שומרים על הכתיב של השורש של הקומפוננט. אוקיי, אז אם כן זה ו'. אז עוד פעם, ג' עין. ג' עין, ח' ו', כמו בעברית? לא, בעברית לא כותבים חולם, חלום כותבים ח' למד ו'. הבנתי, אז אתה שומר לגמרי על ה... אוקיי. אמרתי, את המילה לגמרי לא אמרתי, כי קיוויתי שתבינו שזה גם. אוקיי. לא, אני שאפתי לכתוב את זה פונטית. לא, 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 לא. מילים עבריות לא כותבים פונטית. תראו, דבר אחד שאני אומר לכם את זה באופן תיאורטי, דבר אחר כשאתם צריכים להתמודד בכתיבה ביד. לכן אנחנו עושים את זה. הגה זה פרטיציפ זמן עבר, ואז חלום, אבל המילה היא לא נגמרה. הוב איך גחולמת. אז העברית תהיה ח' למד ו' מם, לא מם סופית, כי זה לא האות האחרונה, אז להוסיף ט' בסוף? בדיוק. זה עניין. אבל עכשיו אני אקל אותך רגע, עכשיו אני אלחץ אותך אל הקיר, ואני אגיד לך, מה זאת אומרת? אם הוו הוא אחרי הלמד, למה אנחנו אומרים ביידיש גחולם? מה, הוו זה פתאום, והחטא זה מה קרה פה? אני אמור לדעת שככה מתנהגים עם מילה בעברית. אני שומר את המסגרת של המילה בעברית. אבל המילה בעברית, רגע, המילה בעברית, לא ביידיש, יש לה ניקוד עברית. יש לה ניקוד עברית. אז זה מה שקובע. אני אמרתי פעם, ואני חוזר את זה עוד פעם, אתם לא חייבים לזכור כל מה שאני אומר, שמי שיודע יידיש, יודע חלקית איך לנקט בעברית. כי אם ביידיש אנחנו אומרים גחולמת, סימן שתחת החטא יש קמץ, כי קמץ זה או ביידיש, קומץ א' או, בגחולמת, כל תנועה גדולה בעברית בסוף מילה, מבטאים אותה יש כלל כזה. הוו זה תנועה גדולה, אז לכן זה גחולמת. אוקיי, תמשיך. אז א' פתח זין, כן. איך א' י' כ' סופית, שתי בריין, זה מילה מחוברת. אמרתי, לא מחוברת, שתי עריים, היא לא מחוברת, כי הפועל הוא עריים שתיים. כאן הפרפיקס קפץ קדימה, אבל כשהוא קופץ קדימה הוא מתנתק מהשורש. אז זה שני מילים נפרדות. בדיוק. אוקיי. אז שתיים כתבתי שין טט, י' פתח, ב', שתיים. ג', לא שמעת. זה שתייג. שתייג, אז באמת לא שמעתי נכון. אוקיי. לא, אני גם אולי לא בערך. עכשיו, ביידיש המילה שטיגן זה מדרגות שעולים בהם, או שיודעים. אז זה שתייג הריין, פועל הוא הריין שטייגן, אוקיי. לעלות פנימה, כן. הריין... א' פתח, רש, י' פתח, נ' סופית. נכון. אין א' י' נ' סופית, א' פתח, קולקטיבו, אז כתבתי פונטית, כתבתי ודאי. קוף, א'
קמץ, למד עין קוף, זה קולק, ט' י' ו' א' קמץ. מעולה. טוב מאוד. אתם רואים שלכתוב ביידיש זה לא כל כך קשה, רק כשיש מילים עבריות בהתחלה. כן, מה, זהו? לא, יש... לא, אין בואנוס איירס, אז שוב, בואנוס איירס אני לקחתי גישה פונטית. ודאי, תמיד. אז אין א' י' נ' סופית, בואנו, אז כתבתי בית ו', האו, עין נ' א' קמץ סמך, זה הבואנוס. כן. איירס, כתבתי א', י' פתח, ר' עין סמך. מעולה. בזה אני הוכחתי לך, שמה שטענת לפני 2 שיעורים, שהשיעורים הם מעל הרמה שלך, שאתה טועה. מעולה. אוקיי, אני מקווה שכל יתר החברים שמעו. האם כששמעתם מה ששלי עשה, והוא עשה את זה מצוין, חוץ ממילים עבריות שאנחנו עוד נלמד הרבה זמן איך כותבים אותם, האם למישהו יש שאלה? אני מקווה שקודם כל שאתם תיקנתם אם היה לכם טעויות, אבל אם עדיין יש שאלות ואם מישהו רוצה לתקן ולשאול, זה הרגע. האם עמדתם בקצב? האם הטמפו של שלי היה מספיק כדי שכל יתר החברים יעקבו אחריו ויראו מה הם עשו? לא נגענו בכותרת. עצבי שפרכטיקר חולם. נשאיר אותה לסוף. אני רוצה קצת להתקדם, ולכן, אנה, יש לך שאלות? אנה, שומעת? כן, אני פה. נו. את פלאברסטד, מה קרה? את, איך אומרים? התעלפת? מה זה עשה לך, מה ששלי לימד אותנו? אני לא הבנתי שפרחיקר. לא מדברים על הכותרת עכשיו. שפרחיקר, צווי שפרחיקר זה דו-לשוני. שוני. דו-לשוני. דו-לשוני. 2 שפות. 2 לשונות. הקולקטיבו זה ספרדית, ומה שיבוא עכשיו זה בחלום. אדריאן, זה עזר לך מה ששלי אמר? כן. או שכתבת הכל טוב, ולא היה לך... אני כתבתי טוב, הכל טוב. אני שמח לשמוע. אדריאן, מה כן, סליחה, אני לא יודעת. עכשיו זה... one mistake. אחד mistake. רק שטייג, אני קצת... שטייג, לא שטייג. כן, אני חייד... טעות. אוקיי, בסדר. רק... בלה, היה לך איזה בעיה? כנראה שלא. בלה? בלה, לא שומעים. בלה, המיקרופון. בלה, המיקרופון סגור. כן. הייתה לך בעיה כלשהי? אני מניח שלא. לא, לא הכרתי את המילה שטייג, והסתכלתי תוך כדי, ראיתי שזה כלוב. הסתכלתי במילה. לא. שטייג זה גם... לא, רגע אחד. שטייג זה גם כלוב, אבל אני לא אמרתי שטייג, אמרתי אריינשטייגן, הפועל. כן. תחפשי את הפועל שטייגן, לעלות. וזו מילה לא רגילה. והכנסתי בכוונה מילה שאתם הנחתי לא מכירים, כי משהו צריך ללמוד, לא? כן, אבל אנחנו אומרים
אנחנו אומרים ich steig rein, לא ich steigen rein. נכון? ודאי כי שטייגן זה שם הפועל, זה כן. האינפיניטיב. כן. אבל כשעושים קוניוגציה, כשמתאים את הפועל, אומרים את שטייגריין. ich steige rein, כן. בסדר. כל היתר בסדר. ואני עשיתי פה טריק. גוף ראשון יחיד. אני עשיתי פה טריק נבזי, מפני שבדרך כלל אומרים הרויף שטייגן, כי שטייגן זה כלפי מעלה. ופה אמרתי שטייגריין, שזה לגיטימי. זאת אומרת, גם עליתי מדרגה, כי לכל מיניבוס יש גם מדרגה, וגם נכנסתי. לא חשוב. אוקיי. אני ממשיך את הסיפור. פסקה חדשה. אני מכתיב. Ich hab gewollt, מלשון לרצות. Ich hab gewollt, אני רציתי. שם הפועל הוא וילן, כן? לרצות. Ich hab gewollt, אני רציתי, בצולן, לשלם. בצולן. Ich hab gewollt, בצולן, לשלם. Ich hab gewollt, בצולן, פאר בילט. בילט זה כרטיס. Ich hab gewollt, בצולן, פאר בילט. נקודה. נקודה, כן? אל תשכחו את הנקודה. כי פה אני מנסה לתרגן דבר שלמד. הוב איך, שתי מילים. הוב איך, ארויס גנומן. חכה. תתמודדו עם זה. הוב איך, ארויס גנומן. הוב איך, ארויס גנומן. הלבל. הוב איך, ארויס גנומן, הוצאתי. כן? הוב איך, ארויס גנומן, הוצאתי. ארויס החוצה, נמן לקחת, לקחתי החוצה, הוצאתי. הוב איך, ארויס גנומן, הלבל שקל. הוצאתי חצי שקל. הוב איך, פה החלום הופך לישראלי. הוב איך, ארויס גנומן, הלבל שקל, und gegeben. Und gegeben, ונתתי dem קונדוקטור. זה צריך להיות, אם הקונדוקטור, הנהג, הוא נושא המשפט, אז זה צריך להיות דר קונדוקטור. אבל פה, יחובגגם דם קונדוקטור. זה indirect object. פועל יוצא, נתתי למי? לקונדוקטור. ונגגם דם קונדוקטור. דר קונדוקטור הופך כאן לדם קונדוקטור. נקודה. עוד משפט. דר קונדוקטור, עכשיו התחלתי משפט חדש, אז הקונדוקטור הופך לדר, דר קונדוקטור is nicht gesessen, הקונדוקטור הנהג is nicht gesessen, לא ישב, sitzen is nicht gesessen, זמן עבר, לא ישב, by
דם רודר. רודר זה, איך אומרים בעברית? הגה. הגה. אם ההגה, אם רודר היה נושא המשפט, זה היה צריך להיות דר רודר. אבל דר קונדוקטור is nicht gesessen by מילת יחס, הדר הופך לדם, is nicht gesessen by dem רודר. תיק is gesessen, הוא ישב, is gesessen, zwischen, הוא ישב בין, zwischen, ist gesessen zwischen die, פה הדי זה לא נקבה, אלא זה הידיעה של רבים, ist gesessen zwischen die Passagieren. נראה אתכם מתמודדים עם המילה, Passagieren. ist gesessen zwischen die Passagieren. נקודה. שוב, עכשיו מישהו אחר תיקח אומץ ויגיד איך הוא כתב את המשפט הראשון אחרי מה ששלי קרא לנו. אני אקח. מי? אני אקח, יהודית. יהודית, בבקשה. איך הוב, א' י' כ', סופית. הוב, ה' א' קמץ ב'. כן. גוולט, ג' עין ו' ו' א' קמץ ל' ט'. כן. בצולן. לא, אני לא אמרתי בצולן, הצברים שכמותכם. אני אמרתי בצולן. אני יודע שצברים... אין, השיניים יישברו לי השיניים, מה זה? לא, זה לא השיניים. יש לכם איזה חסימה באף. שריר בלשון. אז זה בצולן, כן? אז אני אגיד איך כתבתי. אתם מגילים על עצמכם ומוסיפים עין, כמו שהרוסים מוסיפים יחקיזנק, כדי להקל על קונסוננטים רצופים. יותר טוב שאנחנו לא אומרים כאילו. מה זה כאילו? כשהילדים אומרים בכל מילה שנייה כאילו. למה? כתבתי כאילו. ככה, כתבתי כאילו ככה. כן, נכון. בית א' פתח, צדיק א' קמץ, למד נון. סופית. אוקיי. פר פי א' פתח ריש. רגע, לא. ברגע שאת אומרת פר פי, אז את מטה את הקהל... שכחתי. נו, אז... זה שכחתי. אז... פי, איך קוראים לה? רפה. פי רפה. פי רפה, א' קמץ ריש. אמן לא, פר. א' פתח ריש. אוקיי. א' פתח. בילט בית י' למד עין ט'. נכון, זה המשפט. בסוף זה יהיה לכם כל כך אוטומטי, שכבר לא יהיה צורך לבקש להיית, אבל לא מיד. אתם צריכים להיעזר בסבלנות. המשפט הבא, מי רוצה לנסות? Ich arois genommen, כן? מה השאלה? אנא. אוקיי, תקראי את המשפט. הופ, היי, וף, לא, איזה וו? מה פתאום? א', סליחה. היי, א', וף, ב'. לא, איזה וו? א', ב'. פתח. לא, מה יש לי תחת א', פתח, סליחה, א', פתח. לא פתח. רגע, אל תתערבו, תנו לה לבד
מפני שברגע שאתם עוזרים לה, אתם לא נותנים לה להבין בעצמה מה קורה. העזרה פה היא רק הפרעה. תאמינו קצת בשיטות החינוך שלי, בעניינים אלה, אוקיי? טוב, א' קמץ ב', כן? קמץ ב', ארויס גנומן. לא, הוב, מה באה המילה הבאה? Ich ארויס... לא כתוב איכוב. תקראי מה שכתבת. הוב, ich ארויס גנומן אכל בן שקל. רגע, כתוב הוב איך, נכון? כן, הוב איך. א', י', ה' סופית. כ' סופית. כן. ארויס גנומן? א', ר', ו'. לא, מתחת לאלף צריך להיות פתח. פתח, א', פתח. אבל תוסיף. רגע, אם אין לך, תוסיפי. כן. התנועה האוטומטית ביד תעזור לך לזכור. א' פתח, כן? א' פתח, ר', כן. ו', י', ס', ג', עין, נון, ו', מ', עין, נון סופית. לא, ארויס גנומן ג' עין, נון, ג', עין, נון, ו', כן. מ', כן. עין, כן. נון סופית. כל הכבוד. עברת את למאנש. הלאה. א', פתח. כן. הלבן, חי, לא כתוב הלבן. כתוב הלבן. הלבן. לא הלבן. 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 לא. כשאמרת טוב הלבן, אז שכחת שיש פתח ולא קמת. הלבן, א' פתח. למד, ב', עין, נון. אז זה כל העניין. כשאת אומרת הלבן צריך עין, אבל את לא אומרת הלבן, את כותבת הלבן. הלבן. נון. נון, הלבן נון. שקל, שין, כף, עין, למד. לא, איזה כף. זה מילה עברית. שקל, טוב, עד בוורשה. אבל פה בארץ שקל כותבים שין קוף למד. מילה עברית. שין קוף למד. מילה שנמצאת במשנה, כן? אוקיי, הלאה. גגבן. לא, רגע. המשחק הוא שאת אומרת כל אות. מה זה און? איך כותבים און? א', ו', נון סופית. אוקיי. גגבן, לא, קודם כל לא כתוב גגבן. כתוב... גגבן. לא, גם לא כתוב גגבן. את אומרת 3 עיינים ויש רק 2. גגבן. תוריד את הראש כשאת אומרת בן, זה יעזור. ג' עין. עין ב' עין נון. לא, תספרי את העין, אמרת 3 עיינים. בסוף יש ב' עין סופית, סליחה, בלבלת אותי כבר, יש ב' נון סופית בלי עין בסוף. תחזרי בבקשה על האותיות של המילה גגבן. ג' עין, ג' ב' לא, תראי, את כתבת, תסתכלי על מה שאת כתבת. אז אני אגיד לך, תכתבי את המילה. תכתבי עכשיו, ג' עין. גגבן. תכתבי מה שאני אומר לך. כי כנראה לא כתוב אצלך. ג' עין, כן. עוד פעם ג' עין, כן. ב' נון סופית. אוקיי. תסתכלי על המילה. כתוב גגבן. כן, גגבן, גגבן. אוקיי.
dem, ד' עין, מ' סופית. יפה. קונדוקטור, בוורשה אנחנו מדברים קוף, וף, נון, לא, לא. לא ק"ו, את לא כותבת עברית, את כותבת יידיש. קונדוקטור. איך כותבים או ביידיש? א', קמץ. נו. קלף, קמץ, כן? כן. כן. א', נון, ד', כן. ו', נכון. קמץ, ת', לא קמץ. ד' ו', קונדוקטור. קונדוק, ד', ד' ו', ו', ר', קוף, קוף, קונדוקטור. קונדוקטור. ד' ו', קוף, גוף, ד', ו', ר'. לא. קונדוקטור. ד' ו', קוף, ט', א', קמץ, ר'. טוב, נכון. פו. אני מציע שמישהו ישלח לך באימייל את המשפט שלו אחרי התיקונים, שתראי איך זה כתוב. כי אני לא בטוח שאצלך כתוב כמו שאנחנו מתקנים. אני בסוף השיעור, כשאני אעלה אותו ליוטיוב, אני גם אשים את התעתיק המלא. אז אנא, אחרי שאפרים יעלה את זה ביוטיוב, את חייבת להסתכל איך זה כתוב אחרי התיקונים. יש עוד משפט, נכון? נכון. אז אדריאן, קראת? Ja, בטח. We cited conductor, right? From conductor on. כן. אחרי קונדוקטור יש נקודה. אני גמרתי בקונדוקטור, נקודה. כן, נקודה. I have written it, but it was very, very fast. I am sorry, I was too fast. Okay. No, I was too fast with writing No, it. you were too slow. Okay. You were what they call in Vilna a gicher pamelech, a very fast slow man. In Vilna they said like that. Okay. So what you mean to say is that you couldn't manage to write all the words? Oh yes, I did write it, but I'm wondering how I see what I wrote. I was very fast writing it, so not every letter is written the way it should. Okay. Is that's Aleph with the nekudot, and then sign, Yes. and then nicht. A nun, a yud. One moment. First of all, read the whole sentence. Okay. Is nicht gesessen. Is nicht what? Nicht gesessen. Okay. Gesessen. Gesessen. Ja. Okay. So, gesessen, Gimel, ein. No. Read the whole sentence. Is nicht gesessen. Okay. What written? Ein how do you say it? In Yud. And then. What I am asking from you now is to read all the words. Okay. Ist nicht gesessen. Ja. Bei dem Ruder. Uh-huh. Ja. Okay. Okay. So, Der Conductor
Konduktor is nicht gesessen bei dem Ruder. We Ja. have twice the word der Konduktor. Once when the sentence finished, and then the new sentence, der Konduktor is nicht gesessen bei dem Ruder. Ja, okay. Now, please tell me the letters of the word der. Okay. Dalet, Ayin, Resh. Okay, now the letters of the word conductor. Kuf, Yes, Aleph, Kamatz, yes. Nun, Dalet, Waf, with a point. And No, then, no, without a punct. okay, Vav alone is U. There is no Okay. need for a punct. Only Okay. if there are three vavs. okay, Then you have to differentiate between V, two vavs, and one which is U. But when there is only one vav, there is no dot anywhere. okay. Thank you very much. Okay. Aswaf, en dan Kuf, Tet, Aleph, Kamatz, Resh. Okay. Yeah. The conductor is. Ja, is Aleph, Yud, Samer. No, Zain. Not Sorry? Zain. Is Aleph Yud Zain. Zijn, ja. Maybe that Hollandish does not make a differentiation between Z and S. It does. Yes, it does. Okay, so is Aleph Yud Zain. Okay. Nicht, Nun, No, Yud. no, one moment. It's not nicht. Nicht is in German, maybe in Hollandish, but Nicht. nicht. Yes. Nicht oder nicht. Ja? Nicht. Yeah, it Nicht. can be nicht or it can be nicht because it's a dialectical question. It doesn't matter. I told you nicht. Okay, Nun, I misunderstood you. Nun, Yud, Samech. no, shin. Not samech, shin. Oh, Shin. Okay. Shin tet. Tet. Okay. If there is any doubt, and it can be, about the names of the letters, you must ask so we can finally clear the problem. Okay. Nicht, And it's like showing hmm, shin. okay. Yeah. I was in Conductor is nicht gesessen. gesessen. Gimel, Ayin, en dan Sein, Sein, yes. Sein, Ayin, Sein, Nun. No. The Oh, second gesessen. sign is a samech. It's like a circle, an O. Yeah. But you said Zain, the second one. The second No. one is samech. Okay. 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 En dan een Nun, Sofit. Sofit, ken. By the way, I must tell all of you that if I would be a student of Russian, I think I would do the things much worse than you are doing. No. תודה רבה. אני בטוח. But I cannot prove it because I cannot see. Okay, הלאה. Bij, Is it even kijken hoor. Ja, bij, het is gewoon bed. En dan Jut, Patach. Patach? En Dem, Dalet, Ayin, Mem, Sofit. כן? Ruder is Resh, Waf, Dalet, Ayin, Resh.
En dan verderom, is een, is een resh, is, dus alef, met jut, en dan zijn, Yes. en dan gimel, een, כן? gimel een, en dan kom, samech. לא. איז גזסן. אוקיי. גימל עין זין. zijn עין נון סופית. לפני הנון סופית יש עוד אות. אוקיי. En dan is het samech. Nee, kijk hoor. איז גזסן. Shin. Nee? Nee, niet shin. לא, גזסן סמך. בסוף. Ja, samech. Ja. איז גזסן, הוא ישב zwischen. Zwischen, dat is tzadik, waf, nun, en dan... zwischen, wat, waf, jut. Ja, waf, jut, ja. En dan samech. No, shin. Sorry? Shin, nun, sofit, zwischen. Oh, shin. Shin, ayin, en nun, sofit. No, een ayin. זה לא zwischen, זה zwischen. בלי עין. אוקיי. zwischen. Die, dat is dalet jut. En dan passagieren, dat is p. Alef in patach. En dan gaan we samech. נכון. En dan ayin patach. Alef patach. En dan shin. Passa. En dan shin. לא, בז'ו. ביידיש הצליל ז'ו כותבים זין שין. Ja, זין שין. Oké. En dan alef met die לא, jut. passagieren. Jut. יוד. En dan resh. resh נוספית. Ja. אוקיי. נקודה. יש לי שאלה, יחיאל. בבקשה. האותיות הסופיות, נון, מם, צדי, איך אומרים את זה ביידיש? נון סופית, איך אומרים ביידיש? זו שאלה טובה. איך אומרים ביידיש? שלוש מם. שלוש מלשון לנעול. גו, כן. לגבי מם. לגבי נון, אפשר אולי להגיד שלוש נון, כן? אני חושב שלנגנון לפעמים אומרים, נכון? לנגנון אפשר להגיד. לגבי המם זה שלוש מם. מכיוון שהיא גם סגורה, כן? איזה עוד... צדיק, נכון? כן. צדיק סופית. שאלה טובה. אני ודאי בילדותי ידעתי, אבל איפה אפשר... רגע, אצל ויינרייך, בבקשה, לא ויינרייך, איפה נוכל למצוא את זה? באמת שאלה. אולי אצל ויינרייך, למישהו יש המילון של ויינרייך? כן. אז תלכו לצדיק, המילון של ויינרייך, האם יש לו צדיק סופית? זה צריך להיות בהתחלה של המילון? רגע, תנסו בהתחלה את האות צדיק. אולי הוא נותן לשם, ואולי הוא גם מוסיף את הסופית. הוא כותב לנגר צדיק. גמרנו. אז לנגר צדיק, לנגר נון ב-300. טוב. יש גם פה,
נכון, אז או תסתכלו פיי, אצלו, פיי. איך הוא אומר, פיי, כן? רגע, בואו נראה לנגר. מה הוא... שלי, איפה אתה רואה את זה? אני במילון, עברית, יידיש, אנגלית, אנגלית, יידיש, אז פיי, לדוגמה, זה אוריאל ויינר. 308, עמוד 308. מאנגלית ליידיש, לא? יש שניים, יש חצי יידיש אנגלית והחצי השני אנגלית יידיש. על כל פנים, במילון הזה שיש לי, בשביל פיי, הוא כותב לנגר פיי, כשזה בסוף המילה. יפה. עמוד 308. אם יש לך, בלה, יש לך את ה... יש לי את המילון הזה, אז זה לא, אני לא חושבת שזה, זה יידיש אנגלית. לא. רגע. זה יידיש אנגלית יידיש, זה שני הכיוונים. כן. אבל אם תלוי לראות איזו הוצאה, אולי זה אותו עמוד, אולי לא. תסתכלי בעמוד. לנגר זה עונה על השאלה. עדיין. יש עוד שאלות על דרך איך ישו עבר שם בדרך... אפשר רק מילה אחת. הלפן, זה בית נון סופית בסוף, או זה בית, או משהו בין הבית והנון סופית? לא, בית נון סופית. אוקיי. הלפ זה חצי. כן, אני יודע מה זה, רק... אוקיי. עוד שאלות? יהודית, הכל ברור לך? הכל מצוין. טוב, אם לא שואלים, אני מתחיל לפחד, כן? לא, הכל מצוין. טוב. עכשיו אני ממשיך את הסיפור של החלום שלי. אם אני אמשיך ככה, עד לסוף השנה אני אספר את החלום שסיפרתי לכם בעברית. אני סתם צוחק. אוקיי. אז מה היה המשפט האחרון? שהקונדוקטור לא ישב בין הפסאז'ירים. Zwischen die Passagieren. כן. רגע, ומה עוד עשיתי? יחוברויס גנומן ההרבן שקל. אוקיי. משפט הבא, פסקה. דר קונדוקטור, אני חוזר בכוונה על מילים, במקום שתכתבו 100 פעמים קונדוקטור, תכתבו אותו 3 פעמים. דר קונדוקטור, hot genommen der Konduktor hat genommen in sein Hand, אני חוזר, der Konduktor hat genommen in sein Hand, הקונדוקטור לקח ביד שלו, הרומן שלי עם הקונדוקטור ממשיך, הקונדוקטור לקח ביד שלו, דם halben שקל. Der Konduktor hat genommen in sein Hand dem halben Shekel, Komma, Psik, כן? Und hat gesorgt. אחרי הקומה, אני חוזר, und hat gesorgt. והוא אמר, הקונדוקטור אמר, und hat gesorgt. נקודתיים. אתם יודעים מה זה נקודתיים? כן. אחד דבוקרופט. זה איך אמר? דבוקרופט בפולנית. אוקיי.
זה לפני שתי נקודות. שתי נקודות, לפני שאנחנו אומרים מה הקונדוקטור אמר. מה הוא אמר? אחרי הנקודות. הוא אמר, Ich hab nicht kein Recht. אין לי עודף. אין לי כסף להחזיר לך. אני חוזר, Ich hab nicht kein Recht. עודף. נקודה. Ich, זאת אני בחלום, Ich hab gefragt, Ich hab gefragt, אני שאלתי, Ich hab gefragt, dem קונדוקטור. אני שאלתי את הקונדוקטור. Ich hab gefragt dem קונדוקטור. מפריד, או תראה, מין כף כזה שיש אוויר משני הצדדים. Ich hab gefragt dem קונדוקטור, ועכשיו השאלה שלי. wie viel, שתי מילים, wie viel, כמה הרבה, wie viel, cost, כמו באנגלית, how much it cost, wie viel cost a billet, wie viel cost a בילט. כמה הרבה עולה כרטיס, בילט. סימן שאלה. אני חוזר על המשפט שאמרתי לקונדוקטור, wie viel cost a בילט. סימן שאלה. der Mensch, כאילו להגיד עוד פעם קונדוקטור, der Mensch, האיש, האדם, der Mensch, hat mir geentfert, האיש ענה לי, der Mensch, hat mir geentfert. האיש ענה לי. אני חוזר על המשפט. Der Mensch hat mir geentfert. שתי נקודות. נקודתיים. ומה הוא ענה לי? אותו דבר כמו קודם. Ich hab nicht kein Recht. אני חוזר על התשובה שחוזרת פעמיים בחלום. Ich hab nicht kein Recht. נקודה. bin ich geworden. Bin ich geworden in כעס. התחלתי להיות כועס. bin ich geworden in כעס. פסיק, קומה. bin ich geworden in כעס, קומה, und
Ich hab gesorgt und ich hab gesorgt zu sich allein. חוזר למשפט, und ich hab gesorgt zu sich allein. מפריד. קו עם אוויר משני הצדדים. עוצרים כאן, וכדי שנלך מהר, כי המשפטים האלה לא היו קשים, אבל פה ושם, אולי אפרים נקרא אותם, כן. אני לא יודע, כמו כולם, תנסה לאיית. בעיה לקרוא עד עכשיו, נכון מה שקראנו? כן, אבל משפט. בעיה. לקרוא מה שהמשכתי להכתיב. רגע. אנחנו סיימנו בצווישנטי פסאז'ירן, נכון? או שקראנו עוד משהו? נכון, בדיוק. כן, der Konduktor hat genommen. Okay. Der Konduktor hat genommen in seine Hand dem halben Shekel. Dalit אוקיי, ein... dem halben Shekel. halben Shekel. לאיית Dalit ein Reish. Kuf Alef Kamatz Nun Dalit Vav. Kuf רגע, קוף א', Kamatz. קמץ, ד', כן. Dalit Vav. יותר Kuf לאט כולם, כן. Tet Alef Kamatz Reish. Hot Hey Alef Kamatz Tet. Genommen Gimel ein Nun Vav Mem ein Nun. In Alef Yud Nun, סופית. זין יוד יוד פתח, נון סופית. הנד, ה' א' פתח, נון ת'. דם, ד' עין מ' סופית. הלבן, ה' א' פתח, למד, ב' נון סופית. שקל, שין קוף למד. אוקיי. אני מכריז בזה שאפרים יהיה פטור מלאיית מילים. אלא אם כן, אכניס לו איזו מילה שאני אחשוב שהוא לא יודע. האם יש למישהו שאלה לגבי הטיב של המשפט הזה? לא. לא. אני מקווה שכולם מבינים, כי השתמשנו במילים שלמדנו כבר. הוט גנומן. כולם מבינים? כן. כן, המשפט הבא, אפרים. שנייה. Und hat gesagt, א', ו', נון סופית, לא, די. אתה פטור מלאיית, אני אתן לך תפקיד אחר, הוא נרות גזוקט והוא אמר. מה הוא אמר? אוקיי. Ich habe nicht kein Recht. Ich habe nicht, אין לי עודף. Ich habe nicht kein Recht. אין לי עודף. אין לי עודף. משפט הבא. Ich habe gefragt dem Konduktor, אני שאלתי את הקונדוקטור, קונדוקטור. wie viel kostet הבילט? כמה עולה כרטיס? כן, עכשיו בעניין הזה של הוויפל, כן. אני רוצה להגיד הערה. את המילה ויפל, כמה, אפשר לכתוב ביידיש בשתי צורות. ויפיל, בשתי מילים, כמה הרבה, או במילה אחת, אבל אז אין יוד. אז כותבים וו וו יוד, פי רפה למד. ויפל. אוקיי. המשפט, זהו? זה יהיה המשפט האחרון? לא, יש עוד אחד. Der Mensch hat mir geantwortet. האיש ענה לי, hat mir geantwortet. איך מעיטים גאנטפרד, בבקשה? geantwortet, גימל, ein, nun, tet, פי רפה, ein, ריש tet. אוקיי. זה כמו ששומעים. שני עיינים אחד אחר שלי.
der Mensch כן? hat mir geantwortet, האיש ענה לי, ich hab nicht kein Recht, אין לי עודף. ומשפט אחרון, לקרוא אותו? זה משפט, לא, יש משפט אחרון. עוד אחד, כן. כן. Bin ich geboren in Chaos und ich hab gesagt zu sich allein. bin ich עכשיו, geboren... רגע. עכשיו תתרגם, אבל תנסה אם אתה זוכר למה הפועל מופיע בהתחלה. למה לא כתוב עיר בי גבוה נגדס? אז זהו, אני לא זוכר. יופי, אז תפסתי משהו שאפשר ללמד אותך עוד, אז אני שמח. אוקיי. אני לא עצוב שאתה לא זוכר, אני שמח שאתה לא זוכר. אוקיי. אבל תתרגם, ביני גבוה נגדס. נהייתי כועס, כעסתי. bin ich geworden in Chaos und ich habe gesagt zu sich allein ואמרתי לעצמי. כעסתי ואמרתי לעצמי, זהו, כמה נסענו. כן, אבל אתה תראה את נפלאות האינטונציה ביידיש. תרגמת מצוין. עכשיו אני עושה איתך אקספרימנט של היפנוטיזם. לא שאני אעשה היפנוטיזם איתך, אלא אתה תעשה היפנוטיזם לעצמך. תקרא את המשפט הזה עוד פעם, אבל ביחד עם המשפט הקודם, ברצף אחד. ואז תנסה לתרגם. אבל שם הייתה נקודה, אבל כן. Der Mensch hat mir geantwortet, ich hab nicht kein Recht, bin ich geworden in Chaos, und ich hab gesagt zu sich allein. תתרגם המשפטים. האיש ענה לי, אין לי עודף, וכעסתי. בעצם זה כמו כמו חיבור. לא, זה לא כתוב. לא, התרגום זה וכעסתי. התרגום הוא כעסתי. על כן כעסתי. הקדמת הפועל, חלק העזר של הפועל, בין גבוה, זהו הפועל. ברגע שהקדמתי את החלק של הפועל במשפט השני, זה אומר שכעסתי כתוצאה של התשובה של הקונדוקטור. מכיוון שהוא ענה לי אותה התשובה פעמיים, ולכן הוא הכיס אותי. מה, הוא לא שמע מה ששאלתי? כלומר, זה לא חייב להיות חלק מאותו משפט, זה אפילו יכול להיות אחרי נקודה, במשפט אחר, אבל מחבר את המשפט. לא, זה לא חייב להיות. זה נמצא ככה. שמתי נקודה בכוונה. הבנתי. הרי זה טקסט. טקסט בנוי ממשפטים. אנחנו מחליטים אם שני משפטים משתלשלים אחד מהשני על ידי פסיק, או שאנחנו מחליטים ששני משפטים מופרדים על ידי נקודה. ברגע ששני משפטים נפרדים על ידי נקודה, הם יחידות עצמאיות. אם שני משפטים מחוברים על ידי פסיק, הם יחידה אחת של משמעות. אבל אם יש נקודה, הם שתי יחידות שונות של משמעות. השוני כאן הוא שהמשפט השני הוא תוצאה של מה שקרה בראשון. אם לא היינו שמים נקודה, והיינו אומרים, כן, שאלתי אותו, והוא ענה לי בפעם השנייה, יכום נשקעי רש, ואז במקום נקודה, הייתי, מה שאתה עשית, הייתי אומר, וכעס. הבנתי. כן? אבל ברגע ששמתי נקודה, על כן כעסתי, זה מחזק את התגובה שלי, שהיא מגיבה לטמטום או לחוסר הקשבה של הקונדוקטור. הרי הוא ענה לי פעמיים אותה תשובה לשאלה אחרת, כמה עולה הבילט. הבנתי. בסדר? אוקיי. אוקיי. כמה זמן יש לנו? 8 דקות. 8 דקות. אני מפחד שאם אני אמשיך לספר את החלום עד הסוף, נגמור בלילה, כן? 10 בלילה. אז כרגע אני לא אמשיך עם החלום,
העיקר היה לא לספר את החלום, אלא לתרגל את הכתיבה, את האיות. יכול להיות שבשיעור הבא נשלים את סיפור החלום עם משפטים קצת אחרים כדי לתרגל את הכתיבה. יש לי שאלה. בבקשה. המילה כעס שמופיעה פה, צריך לכתוב לשים נקודה בכף? ודאי. זאת אומרת, שכחתי לשאול אתכם איך כתבתם את המילה כעס. כי אחרת זה ביידיש, נראה כמו ביידיש, זה נראה חס, כאילו, צריך לייחד אותה שהיא תהיה עברית. לא. המילה כעס זה אלמנט עברי בתוך יידיש. אוקיי, כן. ולכן, צריך בעברית, זה לא חשוב אם שמים נקודה או לא. ביידיש חייבים, מכיוון שביידיש כשדיברנו נכון, בשיעורים הראשונים על האלף בית, כן? אז אמרנו שבתוך מילים עבריות, בתוך היידיש, לכף יש דגש, אם זה כ. ושכחתי לשאול, האם כולכם הבנתם שזו מילה בעברית וכתבתם כעס כף נקודה עין סמך? מי שלא עשה, שיגיד, לא יתבייש, כי אנחנו לומדים, אנחנו לא עושים פה תחרויות. כולם כתבו נקודה. אני שכחתי לשים נקודה בכף. גם אני. אוקיי, אוקיי. יופי, זה רק אומר לי שבפעם הבאה שיהיו מילים עם כף מתוך העברית, בתוך יידיש, אני לא אפתור אתכם מלבדוק את זה, כן? בשביל זה אני שואל, לא כדי לתפוס אתכם בטעות. כי אנחנו עכשיו לומדים בקורס הזה ולא עושים תחרויות. עוד שאלות לגבי המשפטים שכתבתם? Ich habe die Frage geentfert. Zwei ein. איך כותבים? כותבים Gimel גימל, ein. כן. נכון? עין עין. למה? מכיוון גימל ראשון זה פרטיציפ, זה הגה של הפרטיציפ בזמן עבר. והעין השנייה זה מהשורש אנטפרן, לענות. כן? כן. למשל, אפנן, לפתוח, to open, אפנן. כשאני רוצה להגיד, אני פתחתי את הדלת, אני כותב, ich hab geöffnet die Tür. ואני כותב את זה בשני עיינים. אחד בשביל הפרטיציפ גאה, של זמן עבר, ואחד בשביל העין של אפנן, של השורש לפתוח. geöffnet. ברור? אני מקווה. אני מבקש, היום זה, מה זה היום? אנחנו ביום רביעי נפגשים. אני מאוד מבקש, זה רק לטובתכם. שיעור בית, שני דברים. גם לקרוא את מנדלה עד איפה שהגענו בקול. אם יש לכם טייפ ריקורדר, תקליטו את עצמכם. וגם לקרוא את הסיפור של החלום שלי בקול. גם כן, תקליטו את עצמכם. אנחנו עכשיו בשיעורי בית של ווקליזה. אתם חייבים ללמוד, לפתוח את הפה, ולא להוסיף עיינים בסוף שלא צריך, ולבטא את האותיות בצורה ברורה. הדיקציה היא חלק של הקוגניציה. כמה זמן נשאר לנו? 3 Minuten. 3 מינוט. זאת ההזדמנות להעלות
או שאלה, או נושא. כן. אני אגיד לכם שלום, אני הולכת לספר סיפור לנכדה שלי, מחכה לי. יפה. אז את הולכת עכשיו. להתראות ביום רביעי. רגע, יש עוד כן, 3 להתראות. רגע. תגידי את המשפט שאמרת ביידיש. Ich gehe jetzt, weil ich darf erzählen mein Enkel am Mainze. יופי. אל תשו. בסדר? Bella, der Name ist der Herrsch. In Polen. Ich verstanden. Verstehen, Ich habe verstanden. Verstehen im Dank, ja. Ja. Es legt sich auf den Segel mit den Okay. anderen Teuchen. מידיאל ברבר. Dank, השם im Dank. אוקיי. להתראות. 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 Seid gesund, תודה. תודה. Seid טוב. gesund. ואני לא זוכר אם כולכם הייתם, כשדיברתי עם אפרים על זה, שביוטיוב 16 השיעורים, יש להם כבר קרוב ל-240 צופים. וזו הצלחה לא קטנה, ועדיין זה לא מביא לנו עוד לומדים בקורס בזום, אבל אנשים בהחלט נכנסים, ואפילו קיבלתי, זה לא סיפרתי באפרים, היום קיבלתי אימייל ממישהו שמאוד מאוד נהנה מהשיעורים האלה, והם הודיעו שהם מודים לנו שאנחנו העלינו את זה ליוטיוב. והאם סיפרתי לכם, לפני כמה ימים, הייתה תגובה של מישהו מאנגליה, שהיום עוד פעם כתב שהוא מאוד נהנה מהשיעורים האחרים, שהוא אמר שהבדיחה על ההומו בבית הקברות באנגליה, גיי אינדררט, זוהי בדיחה שהוא נהנה לשמוע. צריך לחשוב על בדיחות נוספות. ניפגש ביום רביעי ב-6. כן, ב-5. 5 פולין.